המישן אדיטור ב-DCS, והפעם כפתורים בפאנל שמאלי. הכפתור הזה בשביל להוסיף מטוסים, זה להוסיף מסוקים, זה ספינות, כלים קרקעיים, טמפלטים של גרופ, סטטיק אובג'קט, דברים שלא זזים, פארפים. הנה שהפוינט זה ל-F14 וקאמוב אני חושב. בולזאי זה לראות את הנ"צ של הבולזאי, נוכל לראות אם זה את הבולזאי, זה משתנה. ליצור טריגר זון, רשימת הטריגר זון, אפשר להסתיר, נגיד אחד. הכפתור הזה זה רשימת היוניטים, ככה, נוכל לסנן רק שיהיה וייקול, רק מטוסים, גרופ נאם, יוניט נאם או פיילוט נאם למטוסים, סוג הכלי, 10-2, מדינה, סטטוסים הוא בהידן, נגיד נעשה לו הידן, אז נוכל לראות שהוא בהידן. זה יש לי למחוק כלי, נגיד אני לוחץ פה, X, אפשר גם בדיליט, אז זה פחות משנה. מפ אופשן, בשביל לצנן קצת דברים במפה, שיהיה יותר נוח לעבוד. ערים, user object, דרכים ורולר של למדוד מרחקים וכיוון.